חודש כולם, ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. גם לכם קורה שאתם מכינים עוגיות ואתם לא מפסיקים לנשנש מהבצק? בארצות הברית כבר שנים שבצק העוגיות הוא להיט היסטרי. מלא מלא מקומות נפתחו שמוכרים ממש בצק עוגיות כמו גלידה בתוך כוסות. והפעם בחרתי להביא את בצק העוגיות לערוץ שלי. בצק העוגיות הוא כל כך טעים ומושלם במרקם. בן אנד ג'ריז הוציאו גם גלידת בצק עוגיות, וגם לאחרונה הוציאו בארצות הברית ממש חטיף בצק עוגיות בשקית. הרבה אנשים חושבים שבצק העוגיות הוא ממש ממש לא בריא, כי יש בו ביצים וקמח, אבל זה ממש לא נכון, כי בצק העוגיות האכיל הוא בלי ביצים, והקמח עובר תהליך אפייה לפני שהוא נכנס לבצק. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים את בצק העוגיות המושלם, פשוט תמשיכו לצפות. בתבנית התנור נפזר שתי כוסות קמח מנופה ונכניס לתנור שחומה מראש ל-160 מעלות כ-10 דקות, מה שיבטיח לנו בצק אכיל ולא מסוכן. בקערת המיקסר עם וו גיטרה נערבל חמאה חצי מומסת, ממש 30 שניות במיקרו. נוסיף 3/4 כוס סוכר חום ונמשיך בערבול. נוסיף שתי כפות חלב, כפית תמצית וניל וכפית מלח. נמשיך לערבל כ-10 דקות עד שהסוכר נמס בתערובת. זה השלב שנוסיף את הקמח לאחר שהוא מעט התקרר, ונמשיך בערבול עד לקבלת פירורים. נחלק ל3 קערות, וזה החלק הכי כיפי שאפשר להוסיף מה שאוהבים. הוספתי באחד חמאת בוטנים ושוקולד לבן, באחד נוטלה ו-M&M, ובאחד רק שוקו צ'יפס חום. נעביר לתבנית בקוטר 20 ונהדק עם הידיים. ממש מחלקים אותם לפסים, את כל הטעמים בתבנית אחת. נכניס למקפיא לשעה, ופשוט נשלוף את התבנית החוצה. נחתוך לקוביות באיזה גודל שבא לכם. אפשר להוסיף מעל חמת בוטנים, נוטלה מומסת, שוקולד לבן מומס או מה שרק בא לכם. וטדאם! חטיפי קוקי דו שלא תפסיקו לנשנש. וטאדאם! אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, והפעם הבאתי את כל החברים שלי למבחן הטעימה! יואו, אימא, זה נראה משהו. מוכנים לזה? ברור. יאללה, למה אתם מחכים? לכו על זה, לכו על זה, לכו על זה. יואו, אימא, אלה. אימא, אלה. עליכם. וואו. איזה מוקסמים. צוות בידור, חברים. יואו, חמאס בפנים. וואי, זה היסטרי. מדהים. אז אנחנו נמשיך לטחון פה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי, רוש. ביי, רוש.